פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת מקץ שנת תשע"ה. השבת גם שבת חנוכה, היום הרביעי של חנוכה, ובדרך כלל פרשת מקץ חלה בימי החנוכה. כמעט ואין לך מפרש במפרשי התורה, ובעיקר מהאחרונים, שלא מנסה לחפש קשר בין פרשת מקץ לבין חנוכה. ובשנים עברו כבר הזכרנו כמה וכמה רמזים. אחד מופיע בשלטי גיבורים, שאומר שבמילה תבוח טבח והחן, לוקחים את החטא של טבח ומצרפים לזה את המילה החן, והחן קיבלת את המילה חנוכה. יש כאלה שמביאים את הפרות, את השיבולים שעולים בקנה אחד, קנה רמז לקנה המנורה, ועוד כהנה וכהנה דוגמאות שרבותינו מביאים. הפרות הרזות אוכלות את הפרות השמנות, רמז לכך שהחשמונאים שהיו חלשים גברו על הגיבורים, ועוד כל מיני רמזים שמוצאים רבותינו בעניין הזה. אנחנו היום היינו רוצים לדבר על חנוכה, אבל היות ומי שנמצא כאן הערב לא נמצא במסיבות חנוכה, וככל הנראה הוא דחה את המסיבה למוצאי שבת, כי יש מצווה ודאי לעסוק בדברי תורה, ובדרך כלל רוב המסיבות, מה עושים? רק מדברים דברי תורה. אז הייתי רוצה לתת לכם חידה לחנוכה, שמצאתי השבוע בספר שנקרא חמרא טבא, זה שם הספר. בספר הזה חמרא טבא היה חי לפני 150 שנה בערך, קוראים לו רבי אברהם שמחה הורוויץ. חמרא טבא זה יין טוב, ובאמת יש שם פירושים טובים. מה? כן, יש חנות כזאת, אבל קדם הספר הזה. טוב, בכל אופן, בספר הזה חמרא טבא הוא מביא חידון. אז אנחנו אומרים את החידון למי שעושה מסיבה במוצאי שבת או מהלך שבוע הבא, יש כאן רעיון לשאול, ואתה שימו בקופה הרבה כסף, מי שידע את התשובות ייקח את הקופה, מי שלא ייקח את התשובה ישים בקופה כסף. אז ככה בעזרת השם תצאו מורווחים גם מהשיעור הזה. כך מציאת כסף, מציאת יוסף אל בגדי יוסף, כך קוף חית. כך מציאת יוסף אל בגדי יוסף ומחיר יוסף אל תוספת יוסף ותמצא חנוכה. ברוך השם. אני חוזר עוד פעם על החידה, תוכלו לכתוב אותה בקצב הכתבה, הכל בשביל שיהיה הסעודה רק דברי תורה. כך מציאת יוסף אל בגדי יוסף ומחיר יוסף אל תוספת יוסף ותמצא חנוכה. נו, אז ברוך השם, בוא נפתור את החידה בסייעתא דשמיא. כך מציאת יוסף, מה יוסף מצא? חן. יופי, קראנו בשבוע שעבר, כאשר הוא הגיע לבית של פוטיפר, אומר הפסוק וימצא יוסף חן. אז מילא חן, יש לנו את השתי האותיות הראשונות מתוך חנוכה. אל בגדי יוסף, מה הבגד של יוסף? פסים. לא, פסים זה היה שבוע שעבר. שש, בגדי שש. מה האות השישית מתוך האלף בית? וו. אז יש לך את האות וו. ומחיר יוסף, בכמה מכרו אותו? 20 כסף. אז יש לך את האות חף. אל תוספת יוסף, מה? עדות ביוהוסף סמו, אמרנו היום בשיר של יום, של יום חמישי. נו, אז יש לך עדות ביוהוסף סמו, בצאתו על ארץ מצרים. אז יש לך את האות ה', ביחד קיבלת את המילה חנוכה. אז ברוך השם, יש לכם את המילה חנוכה, כך כותב הספר חמרא טבא, ביור נפלא. מה? לא מסתדר? לא מסתדר? עוד הפעם? עוד הפעם, אוקיי, אני חוזר. כך מציאת יוסף אל בגדי יוסף ומחיר יוסף אל תוספת יוסף ותמצא חנוכה. מציאת יוסף וימצא יוסף חן, חד ונון,
אל בגדי יוסף, בגדי שש, האות וב. ומחיר יוסף, 20 כסף, האות חף. אל תוספת יוסף, האות ה', ביחד עדות ביוסף סמו. אז יש לנו גם את הקשר לחנוכה, וגם יצאנו ידי חובה של פרשת השבוע. מה, כן? טוב. בסדר גמור, זה הבעיות הקטנות שלנו. אם ככה, מה? אמרתי, ספר חמרה טבע. חמרה טבע. נחבר הספר, קוראים לו רבי אברהם שמחה הורוויץ. חי לפני 150 שנה בירושלים. הספר שלו יצא לאור בשנת תשכ"ז. אפשר לרכוש אותו בספרייתי של האחים גיטלר. נתתי לך את כל הפרטים שיכולים בקשר לחידה הזאת. טוב, רבותה, כן, אמרתי מי זה. אמרתי. הוא נותן עוד רמז לחנוכה. רבותיי, בואו נראה עוד רמז לחנוכה. ובחנוכה קוראים, כך הוא אומר, ובחנוכה קוראים את פרשת הנשיאים. ובפרשת הנשיאים יש 89 פסוקים. בפרשת נשוא, מתחילת פרשת הנשיאים ועד הסוף, 89 פסוקים. אומר החמרה טבע, 89 גימטריה חנוכה. חנוכה בגימטריה 89. וכן תמצא שפרשת מקץ במדרש רבה מתחילה בפרשה פייטט, פייטט זה 89, והפרשת פרשת מקץ עומד לזה, אז הנה פרשת מקץ תמיד יחול בדרך כלל בחנוכה, ומלא מצאת הקשר לעניין הזה. אם אתם רוצים, יש גם בני סוסחור מאוד יפה. הבני סוסחור אומר על הפסוק עדות ביוסף סמו בצאתו על ארץ מצרים, שפת לא ידעתי אשמע. אומר הבני סוסחור דבר נפלא, עדות ביוסף סמו בצאתו על ארץ מצרים. מתי יוסף יצא על ארץ מצרים? בפרשת השבוע שנקרא השבת, יוסף יצא מבית האסורים, הריצו מן הבור. וכאן פרעה מספר לו את החלום שלו, וידוע לכולם שפרעה לא סיפר לו את האמת מה הוא חלם. הוא שינה לו בכמה וכמה דברים ממה שהוא חלם, כי בחלום שלו, והיא מקש 200 ימים, הוא פרעה חולן והנה עומד על היהור. אבל למעשה כשהוא מספר ליוסף, הוא לא מספר לו ככה. ואני בחלומי, הנה אני עומד על שפת היהור. כך הוא אומר לו, הוא לא אומר לו, אומר עד על היהור. יוסף אומר לו, תגיד, אתה ככה חלמת? חלמת על שפת היהור? אולי אתה כבר לא זוכר מה חלמת. חלמת שאתה עומד על היהור. יוצא שיוסף גילה שהחלום של פרעה היה שזה לא היה על שפת היהור, אלא זה היה, הנה אני עומד על היהור. אז זה מה שאומר, עדות ביוסף סמו בצאתו על ארץ מצרים, שפת לא ידעתי אשמה. אז מילה של השפה שהוא העלים ממנו, ואמר לו, הנה אני עומד על שפת היהור. הוא אומר לו, יוסף, לא, אתה חלמת שאתה עומד על היהור, לא על שפת היהור. אמר לו, הנמצא איש אלוקים אשר רוח אלוקים בו, יש עוד בן אדם כמוך, אז אני ממנה אותך. זה עדות ביוסף סמו, בגלל שפת לא ידעתי אשמה. אז יש לנו כאן עוד מקור לפרשת השבוע, יש לנו מקור גם לחנוכה, ובעזרת השם בוא נתחיל לדבר קצת על חנוכה. הרמב״ם ביד החזקה מעולם לא נותן קומפלימנטים למצוות. הוא לא אומר לך מצווה כזאת היא כזאת ומצווה כזאת היא כזאת, כיוון שהמשנה בתחילת פרק ב' באבות אומרת המשנה וזהיר במצווה קלה כבחמורה, שהיא אתה יודע מתן שכרן של מצוות. וחז"ל במדרש אומרים קלה שבקלה וחמורה שבחמורות. אומרים חז"ל יש לו אותו שכר, שילוח הכה נאמר בו וערכת ימים, וכיבוד אב ואם גם הוא נאמר בו וערכת ימים. לכאורה קלה שבקלות, לכן אנחנו לא יודעים מתן שכרן של מצוות, ואנחנו לא יכול להגיד מצווה כזאת היא כזאת ומצווה כזאת היא כזאת. הרמב״ם בכלל לא נותן קומפלימנטים, לא בדקתי את המוירי נבוכים, אבל ביד החזקה בטח לא. חריג הרמב״ם בהלכות חנוכה, בהלכות האחרונות של חנוכה, נותן הרמב״ם ציון למצוות החנוכה. מצוות נר חנוכה מצווה חביבה היא עד למאוד, וצריך האדם להיזהר בה כדי להודיע הנס ולהוסיף בשבח הקל והודיה על הניסים שעשה לנו. ואפילו אין לו מה יאכל אלא מן הצדקה, שואל או מוכר כסותו ולוקח שמן ומדליק נרות. אלה דברי הרמב״ם. הרמב״ם אומר שמצוות נר החנוכה היא מצווה חביבה עד מאוד, וכל אחד שואל את עצמו את השאלה מאיפה לקח את זה הרמב״ם, שהמצווה הזאת חביבה יותר מאשר מצוות מזוזה או מצווה אחרת, אמנם מזוזה מדי אורייתא וחנוכה מדי רבנן, אבל מה קריאת מגילה פחות חביבה מזה? מה הרמב״ם כל כך יצא מגדרו במצוות נר חנוכה? נכון
שהמצווה אשר נר חנוכה היא פרסום מניסה, אבל עם כל זה צריך ביור מה זה החביבות הגדולה שהרמב"ם מצא במצווה הזאת. בא המגיד משנה שם על המקום ואומר המגיד משנה, הרמב"ם למד את זה מגמרא במסכת שבת. אומרת הגמרא, אמר רב הונא, הרגיל בנר חנוכה הוויין לבנים תלמידי חכמים. אחד שרגיל בנרות חנוכה היו לו בנים תלמידי חכמים. אז מכאן אומר המגיד משנה, הרמב"ם למד, אם אדם מזהיר בנרות חנוכה הוא זוכה שיהיו לו בנים תלמידי חכמים, אז לכן המצווה הזאת חביבה יד מאוד שאדם זוכה בה לתלמידי חכמים. לכאורה כאן לא כתוב שהמצווה חביבה, כאן כתוב שהשכר על המצווה הזאת שהוויין לבנים תלמידי חכמים. והשאלה שנשאלת היא, אז מאיכן לקח את זה הרמב"ם שהמצווה הזאת חביבה היא ביותר? טוב, אז בואו נתחיל בעזרת השם, ובעוד שעה בעזרת השם יהיה לנו תירוץ מה הרמב"ם מביא מצווה חביבה. מה? כן. כן, כן, בהחלט. אבל על זה הוא לא אומר חביבה. מה? גם על? למה לא יהיה חביב? זאת אותה שאלה. למה הנרות האלה כן חביב? זאת אומרת, תבין שהנרות האלה לא חביב. למרות שהרמב״ם עצמו בהמשך פוסק, שאם יש לו נרות שבת ונרות חנוכה, מה הוא מדליק? שבת. אתה רואה ששבת יותר חביבה, אבל הרמב״ם לא כותב על נרות שבת שהיא חביבה. הוא כותב רק על נרות חנוכה חביבה. טוב, אז זה בעזרת השם נבין לקראת סיום השיעור, נבין מה החביבות שיש בנרות חנוכה. הרוקח רבי אליעזר מגרמייזה, בביאור שלו על התפילה, על הפיוט במי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול חשמונאי ובניו, מביא את הגזרות שגזרו היוונים על היהודים. חמש גזרות שיש בהם קראת וחמש גזרות שאין בהם קראת. חמש גזרות כאלה וחמש גזרות כאלה, והוא מונה אותם, נקרא אותם בפנים כי אנחנו צריכים אותם. גזרו גזרה ראשונה לעבוד עבודה זרה ולחקוק על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. הגזרה השנייה, גזרו לבעול נשותיהם נידה. גזרה שלישית, גזרו להפר ברית מילה. רביעית, לחלל שבתות. חמישית, לבעול בתוליהם למלך. כל אישה שרוצה להינשא תיבעל להגמון תחילה. זה הגזרות שיש בהם קראת, וחמש גזרות שאין בהם קראת. שלא לאכול חזיר, שלא ידליקו המנורה, ושלא יעשו סוכות, ולא יכתבו כתובה, ולא ילמדו תורה. ולכן בעל הניסים, הכל מחולק לחמש, אומר הרוקח. על הניסים, ועל הפורקן, ועל הגבורות, ועל התשועות, ועל המלחמות. אז אני אומר לי שבני עדות המזרח לא אומרים מלחמות, אני חושב, נכון? אם אני ראיתי פעם בנוסח, אז במקום זה אפשר להכניס את על הנחמות. וכן, הוא מביא כאן חמישה דברים. עמדת להם, רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם, מסרת גיבורים. וכן, גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, דמאים ביד טהורים, רשעים ביד צדיקים, זדים ביד עוסקי תורתך. דרך אגב, יש כאן חמש פעמים יד. זה בתרב מסד בנימין ממסד כולם, חמש ידות. טוב, אז נשאיר את זה לשנה אחת, נדבר על החמש ידות, אבל אם מחפשים רמז לחנוכה, יש לנו גם חמש אצבעות פה, טוב. ואחר כך באו בניך, ופינו את היכליך, והדליקו נרות בחצרות, וטיהרו את מקדשך, והדליקו נרות בחצרות קודשך, וקבעו שמונת ימי חנוכה. שוב חמש, ומי שיש לו עוד זמן, יכול לקחת ולנסות להבין, מה הקשר בין חמש שיש בהם איסור קראת ובין חמש שאין בהם איסור קראת ולחבר אותם בעל הניסים. זה עבודה בפני עצמה. היום בדורנו שלנו בסידור הרוקח במהדורות החדשות, אז יש כבר פירוט לכל דבר שכותב הרוקח, מה המקור שלו, מאיפה הרוקח הביא את זה. בעבר לא היה לנו את זה, כי הרוקח לא כותב מקורות, מבעלי התוספות הוא עצמו מקור. אבל היום ברוך השם אח שרדרה יש לנו כבר מקורות. כותב שם המהדיר של הרוקח, הוא כותב שהרוקח לקח את הדברים שלו ממדרשים שנמצאים באוצר המדרשים בעמוד 193, משם זה מופיע,
למה הוא מפנה? כי המדרשים שיש בידיים שלנו, שזה מדרשי חנוכה, מדרשי חשמונאים, רוב הגזרות שמופיעות פה לא מופיעות שם בכלל. במדרשים שמופיעים, במדרשים הרגילים של חנוכה, הדבר הראשון שמופיע בגזרות זה שבת, חודש ומילה. אלה שלושת הדברים. בביאור הרוקח, גזרה על ביטול ראש חודש בכלל לא מופיע שם. אין שם בכלל ראש חודש. מצאנו מילה, מצאנו, שבת מצאנו, חודש לא מופיע בכלל. אז במילא הוא שולח, הוא מפנה למדרש הזה שנקרא אוצר המדרשים, כמדומני זה הוצאת מישור, ברוב המדרשים שם זה המגניזה הקהירית, ושם מופיע קטע שממנו אני רוצה ללמוד משהו וממנו להתחיל את השיעור. היה שם משומד אחד, היה שם היועץ של היוונים, היה שם יהודי רחמנא ליצלן שהתייוון, והשם שלו טיטני בן פחת, זה השם שלו, קוראים לו טיטני בן פחת, זה לא נראה שם יהודי, זה נראה שם שאינו יהודי, אף אחד לא קורא לבן שלו טיטני ואבא שלו לא פחת, זה לא נשמע דבר טוב. וקיצור, השם הזה נראה לי שם יווני, שהיה יועץ עצות רעות על ישראל. הוא היה מה שנקרא משטאפ של היוונים, והוא מסר להם את כל הנקודות שיש לעם ישראל, ואמר רבותיי, אם תיגעו בנקודות האלה, אתם מטפלים ביהודים כמו שצריך. העצה הראשונה שהוא נותן להם, כל זמן שיקריבו ישראל קורבן של שחר וקורבן של בן ארבעים, אינם נופלים בידיכם. אומר להם אותה מתייוון, אומר ליוונים, תדעו לכם, לעם ישראל יש קו הגנה שמגן עליהם ששום אויב לא יכול לגעת בהם. מה קו ההבנה? קורבן התמיד. כל זמן שיש בידיים שלהם קורבן התמיד, לא תצליחו. בהמשך הוא מביא שיש להם עוד דבר שנקרא תמיד, וזה נר תמיד, להעלות. נר תמיד, אם תבטלו את השלב הבא לבטל את הנרות שגם הם נקראות נר תמיד, גם אותם תצליחו להתגבר. וכאן לאט לאט הוא מביא שלב אחרי שלב, ברית מילה, כל הדברים. רבותיי, הדבר הראשון שהוא אומר להם, לבטל אצל עם ישראל את קורבן התמיד, זה הנקודה הראשונה. וכל אחד שואל את עצמו, מה קרה? מה זה קורבן התמיד? שאומר זה הדבר הראשון שצריכים לבטל. מאיפה הוא לקח את זה שקורבן התמיד הוא הדבר שמגן על עם ישראל? מה המקור של הדברים? אז בראש ובראשונה בוא נלמד גמרא במסכת מגילה. אין לנו מסכת חנוכה, כי רבי הקדוש לא כתב משניות על חנוכה, אבל יש לנו משניות מגילה, ועל משניות מגילה יש גמרא במסכת מגילה. במסכת מגילה בדף ג' אומרת הגמרא, שהגיע מלאך ליהושע בן נון ואמר לו, אמש ביטלתם קורבן תמיד של בן ארבעים ועכשיו ביטלתם תלמוד תורה. כך אומר המלאך ליהושע בן נון. שואל אותו יהושע בן נון, על איזה מהם באת? על מה אתה באת לתבוע אותנו? אמר לו, אתה באתי. באתי על ביטול תורה. מה זה אתה באתי? שנאמר, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת, באתי על העניין של ביטול תורה. מיד אומרת הגמרא, כתוב בפסוק, וילן שם בלילה ההוא, בתוך העמק, אמר רבי יוחנן, מלמד שלן בעומקה של הלכה. הלך יהושע בן נון ושקע בתורה, ובזה הציל את עם ישראל מאותו גזרה שבא המלאך להתריע ליהושע על זה שהוא ביטל את עם ישראל מקורבן תמיד ועכשיו ביטל אותה מתורה. שואל תוספות, הגמרא לומדת את זה מפסוק שמופיע בספר יהושע, בשעה שהמלאך בא ליהושע שואל אותו יהושע, הלנו אתה אם לצרנו, ממי אתה? אומר תוספות, איפה זה כתוב כאן שהוא אמר לו אמש ביטלת תמיד שבן ארבעים ועכשיו ביטלת תלמוד תורה? הוא רק שאל אותה, הלנו אתה אם לצרנו, איפה זה מופיע? הוא אומר, במילה הלנו זה ביטול תורה, שנאמר תורה ציווה לנו משה. אם לצרנו, האם ביטלת קורבן התמיד שהוא מגן עלינו מפני אויבינו, הוא מגן עלינו מפני צרנו? יוצא שהעניין של קורבן התמיד מגן על עם ישראל מפני האויבים. עם אלה הדברים בוא נלך לשלב הבא, גם שם הסיפור הוא עם יווני. גמרא במסכת סוטה בשורות האחרונות של המסכת, מסכת בבא קמא דף פ"ב, מספרת הגמרא ששני מלכים ממלכי חשמונאי, ידוע לכולם שהייתה תקופה ארוכה שמלכי חשמונאי מלכו, כפי שמביא הרמב"ן בהרחבה גדולה בפרשת ויחי, כותב הרמב"ן שלכן לא נשאר זכר ממלכות חשמונאי, כמו שאומרת הגמרא במסכת בבא בתרא בדף ג', מי שיגיד לך שהוא ממלכות מבני חשמונאי, אומרת הגמרא, תדע שהוא עבד. כך אומרת הגמרא, כל מן דאומר מבני חשמונאי כעתינה עבדהו, כולם עבדים, לא נשאר מהם זכר
שואל הרמב"ן, איך יכול להיות חשמונאים קדושי עליון לא נשאר מהם זכר? איך יכול להיות דבר כזה? אומר הרמב"ן שזה היה עונש, היות והם לקחו על עצמם את המלכות, והם מלכו בירושלים כמה וכמה שנים, במשך שנים רבות, ממלכות בית חשמונאי, ויעקב אבינו ברך את יהודה, לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו. המלכות ניתנה ליהודה, והיות במלכות חשמונאי אחזה במלכות בתוך ירושלים, לכן הם נענשו ולא נשאר מהם זכר. אלה הדברים שאומר הרמב"ן בפרשת ויחי. מספרת הגמרא, העמוד האחרון במסכת סוטה, בשורות האחרונות, תנו רבנן, כשצרו מלכי בית חשמונאי זה על זה, היה הורקנוס מבחוץ, מחוץ לירושלים, ואריסטובלוס מבפנים. צרו שני מלכי חשמונאי, אחד קראו לו הורקנוס והשני קראו לו אריסטובלוס, והם אלה רבו. הורקנוס רצה לכבוש את ירושלים, הוא רצה לשלוט, שניהם ממלכי בית חשמונאי, כל אחד רצה שליטה בתוך ירושלים. בכל יום, אומרת הגמרא, היו משלשלים דינרים בקופה ומהלים להם תמידים. אריסטובלוס שהיה בפנים, העבודה בבית המקדש נמשכה בתקופת בית שני, שלשלו למטה ארגז ובתוכו כסף, והיו שמים להם כל יום שני תמידים ומעלים אותו לירושלים, מעלים אותו מעל החומה כדי שיוכלו להקריב תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים. האם אפשר להביא מכאן ראיה שהקורבן הזה לא צריך בדיקה קודם? כי הרי כל קורבן צריך ביקור ארבעה ימים קודם. יש כאלה שמוכיחים מכאן שהנה רק העלו להם, אבל זה לא ראיה. יכול להיות שהעלו אותם כל פעם ליום לארבעה ימים קודם, זה לא ראיה. לא ניכנס כרגע לסוגיות ההלכתיות שבדבר. בכל אופן, היו שמים להם כסף והיו מעלים למעלה את קורבנות התמידים שיוכלו להקריב תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים. אומרת הגמרא, היה שם זקן אחד שהיה מכיר בחוכמה יוונית. היה זה זקן אחד שהכיר בחוכמה יוונית, לעז להם בחוכמה יוונית ואמר להם. הוא אמר לאנשים של הורקנוס שהעלו את השני תמידים כדי להקריב תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים, אמר להם, כל זמן שעוסקים בעבודה אין נמסרים בידיכם. תדעו לכם שכל זמן שאתם נותנים להם את הקורבנות תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים, הם מוגנים, יש להם הגנה, כי לא יכול להיות שיש קורבן התמיד ואתם תגברו עליהם. קורבן התמיד זה ההגנה הכי גדולה שיש לבן אדם. מה עשו? למחרת, אומרת הגמרא, שלשלו להם דינרים בקופה, ובמקום להעלות להם תמידים העלו להם חזירים. אומרת הגמרא, כיוון שהגיעו לחצי החומה, נעץ החזיר ציפורניו בחומה ונשדעזה ארץ ישראל 400 פרסה על 400 פרסה. באותה שעה אמרו, ארור אדם שיגדל חזירים וארור אדם שילמד לבנו חוכמה יוונית. יוצא שהיוונים ידעו את הסוד, מה שלא ידעו מלכי חשמונאי. מלכי חשמונאי צריכים להגיד להם, לאנשי הורקנוס, שקודמת שמעלים קורבנות תמידים, עם ישראל מוגן. מגיע שם אחד מחכמי היוונים ואומר להם, רבותיי, אתם מספקים להם את קו ההגנה שמגן על האויבים שלא יכלו לחדור פנימה. טוב, אלה הדברים. ראיה נוספת, עד כמה קורבן התמיד מגן על עם ישראל. משנה במסכת תענית בדף חבב, אומרת המשנה, חמישה דברים הראו לאבותינו ב-17 בתמוז. ב-17 בתמוז קרה לעם ישראל חמישה דברים, וחמישה דברים קרה בתשעה באב. ב-17 בתמוז נשתברו הלוחות ובוטל התמיד והופקעה העיר ושרף אפוסטמוס את התורה והעמיד צלם בהיכל. למי ששם לב, קודם כתוב בוטל התמיד ואחרי זה הופקעה העיר. כי אם לא היה בוטל התמיד, לא היה מצב של הופקעה העיר. למה? כי כל זמן שמקריבים קורבן תמיד, האויבים לא יכולים להיכנס פנימה. אומרת המשנה, בוטל התמיד, השלב הבא, הופקעה העיר. ישנו פיוט שאומרים אותו בני עדות אשכנז ב-17 בתמוז, זה קינות שאומרים אותם, ושם מתפייט הפייטן על ביטול הקורבנות ב-17 בתמוז, ואומר כך, ונוטל מחתן וקלה אצעדה וצמיד, כי ב-17 בתמוז בוטל התמיד. שלף אויב עלינו לאבח, כי ב-17 בתמוז בטלו עולה וזבח. לכן התפזרנו בכל פינות, כי ב-17 בתמוז בטלו קורבנות. כל אחד שואל את עצמו, תגיד רק את הפיוט האחרון והכל בתוכו. לכן התפזרנו בכל פינות, כי ב-17 בתמוז בטלו קורבנות, הכל בטל. עם מה הוא מתחיל? ונוטל מחתן וקלה את עדה וצמיד, כי ב-17 בתמוז בוטל התמיד.
אם בוטל התמיד, ממילא כבר אין שום דבר, כי קודמן שיש קורבן התמיד, יהיה גם שאר הקורבנות. אבל אם אין קורבן התמיד, אז אין לך הגנה יותר על בית המקדש, אין לך הגנה על ירושלים, ואפשר לחדור פנימה. אם אלה הדברים, אפשר להבין מה אומר אותו טיטני בן פחת, אותו בליעל יועץ ליוונים. רבותיי, אם אתם רוצים להגן על עצמכם, שעם ישראל לא יהיה לו אחיזה בירושלים, ותוכלו לגבור עליהם, יש דבר אחד. קורבן התמיד זה הכוח שמגן על עם ישראל. תבטלו את קורבן התמיד, תוכלו לזכות באחיזה בבית המקדש. למדנו מכאן שקורבן התמיד מגן על בית המקדש, מגן על עם ישראל. רבותיי, בואו נלמד מדרש שמופיע בילקוט שמעוני, פרשת בו, עוד קוף צדיק א'. מי פורע לכם מיוון, אומר המדרש, בני חשמונאי שהיו מקריבים שני תמידים בכל יום. ההגנה של עם ישראל, מי נפרע להם מאותם יוונים, מי קורבן התמיד הוא ייפרע מאותם חשמונאים, מאותם יוונים, שכל רצונם היה לבטל את קורבן התמיד. בוא ננסה להבין מה החוזק ומה החוסן שיש לקורבן התמיד, ומה רצו היוונים בביטול קורבן התמיד, מה העומק שבדברים. אז בוא נלך שלב שלב, ובעזרת השם נבין מה הולך כאן. כן. מה? מי שלח את היצור? הוא שלח את עצמו, מה זאת אומרת? למה? מי אמר לך שמישהו שלח אותו? אם אתה חושב ככה, זה בסדר גמור. אני לא מצאתי מישהו אחר. אה? לא הבנתי. אז מה אתה רוצה שאני אגיד? קריאה לעם ישראל? שמה? אבל מה לעשות? תמיד היה יהודים שהלכו ומסרו את עצמם, למסור את עצמם לאלף של הצד השני. הפסוק אומר, משנאיך ומחריבייך. מאיפה יוצאים? אתה מכיר את הפסוק? אה? נו, אז מי שלח אותם? הפסוק שלח אותם. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. טוב רבותיי, בואו נתקדם הלאה, ננסה להבין מה המשמעות, מה המשמעות של קורבן התמיד. קורבן התמיד מופיע בפרשת פנחס, את קורבני לחמי לישי ריח נכוחי תשמרו להקריל במועדו ואמרת להם וכולי. איפה נאמר הפסוק הזה? בפרשת פנחס. איפה הוא נאמר? מיד אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו לסמוך את ידיו על יהושע ולמנות את יהושע, מיד אחרי זה צו בני ישראל את קורבני לחמי. איך מתחיל הסדר? אומרת התורה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, עלה אל הר הברים הזה וראה את הארץ אשר נתתי לבני ישראל, וראית אותה ונאספת אל עמך, גם אתה כאשר נאסף אהרון אחיך, כאשר מריתם את פי במדבר צין במריבת הידה להקדישני במים לעיניהם, הם מריבת קדש מדבר צין. פה שומע משה רבינו ישירות בפי הקדוש ברוך הוא שהוא לא עתיד להכניס את עם ישראל לארץ ישראל. עד עכשיו הוא שמע את זה רק מאלדד ומידד, משה מת ויהושע מכניס. פתאום הוא שומע על הר הברים הזה, לא תיכנס אל הארץ. אומר משה רבינו, הגיע הזמן שאני ביקש את הצרכים שלי. יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר איש על העדה, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם ואשר יביאם, ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רואה. המחשבה של משה רבינו הייתה בעצם נתינת הבקשה הזאת, שהקדוש ברוך הוא ימנה במקומו את הבנים שלו. משה רבינו ראה את הבנים שלו כראויים להמשיך את ההנהגה של משה רבינו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, קח את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, וסמכת את ידך עליו. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לא כמו שאתה חשבת, לא כך עלתה במחשבה לפני, אומר הקדוש ברוך הוא, יהושע יטול שכר שימושו שלא מש מתוך האוהל, וזהו שנאמר, נוצר תאנה יאכל פריה. מיד אחרי זה צו את בני ישראל, אומרת התורה, את קורבני לחמי לישי ריח ניחוחי. מיד אחרי זה בא הציווי על קורבן התמיד. שואלים חז"ל, למה נשמח עניין מינוי יהושע לקורבן התמיד? מה הקשר ביניהם? מביא רש"י, דברי הספרי, אמר לו הקדוש ברוך הוא, עד שאתה מצווני על בניי, צווה את בניי עליי.
משל לבת מלך שהייתה נפטרת מן העולם והייתה מפקדת לבעלה על בניה. אמר לה המלך, עד שאת מצווה אותי על בנייך, צווי את בנייך שישמעו לקולי. הקדוש ברוך הוא אומר לו, משה רבינו, ריבונו של עולם, תדאג לעם ישראל שלא תהיה עדת ישראל כצון אשר אין להם רואה. אומר הקדוש ברוך הוא, עד שאתה אומר לי שאני אדאג לילדים, תגיד לילדים שידאגו לי שישמעו מה שאני אומר. כך מביא רש"י בשם הספרי. רבותיי, אם הכוונה היא שהקדוש ברוך הוא אומר שהבנים שלו ישמעו בקולו, אז זה יכול להיות במצוות ריבית והשבת אבדה, ויכול להיות במצוות מזוזה ושילוח הכאן, יכול להיות הרבה מצוות. אם הכוונה לשמע בקולי, אז למה דווקא קורבנות? יכול להיות כל מצווה שהיא. אם הקדוש ברוך הוא אומר, עד שאתה מצווה אותי שאני אשמור על הילדים, תגיד לילדים שישמעו בקולי, אז כל מצווה יכולה להיות. למה בחר הקדוש ברוך הוא דווקא את מצוות הקורבנות? בא ספר אוזניים לתורה ואומר דבר נפלא ביותר. בחר הקדוש ברוך הוא דווקא בקורבנות מסיבה אחת פשוטה. כי הקורבנות מגינות על עם ישראל בארץ ישראל. מאיפה אני יודע? שאברהם אבינו שאל את הקדוש ברוך הוא במעדה, כי ירשנה, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? קחה לי עגלה משולשת ועז משולשת ועיל משולש ותור וגוזל. אומר רש"י, הכל זה קורבנות. מה זה עגלה משולשת? פר יום הכיפורים ופר אלם דבר של ציבור ועגלה ערופה. ועז משולשת, רמז לשעיר הנעשה בפנים, וסעירי מוספים של מועד, וסעירי חטאת יחיד. ועין משולש, אשם ודאי, אשם תלוי, וכבשה של חטאת יחיד. ותור וגוזל, תור ובני יונה. אומר אם ככה הספר אוזניים לתורה, אמר הקדוש ברוך הוא, יהושע הולך להכניס אתכם לארץ ישראל, איך הוא יצליח לזכות לארץ ישראל? במצוות קורבנות. יוצא שמצוות הקורבנות היא המגינה על ארץ ישראל. אומר הספר אוזניים לתורה, אומרת הגמרא במסכת תענית דף כ"ז, וששעה ששאל אברהם אבינו במה עדה כי ירשנה, אמר לו הקדוש ברוך הוא בפרשת הקורבנות, שאל אברהם אבינו ריבונו של עולם, מה יהיה כשלא יהיה בית המקדש? אם לא יהיה בית המקדש לא יהיה קורבנות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כבר תיקנתי להם סדר קורבנות, בשעה שקוראים בהם לפניי, מעלה אני עליהם כאילו יקריבום לפניי, ואני מוחה להם על כל עוונותיהם. יוצא, אומר הספר אוזניים לתורה, שפרשת הקורבנות בעשייתן ובשעה שאין לך עשייה באמירתן מגינה על ארץ ישראל. מכאן יש לנו דבר אחד, לדעת עד כמה חשיבות אמירת קורבנות, לדעת אם אדם יכול לבוא לפני התפילה ולא לפתוח את התפילה בהודו. הלוואי בהודו, יש כאלה שמתחילים בקיבס וספרו, אנחנו מדברים לאלה שמתחילים בהודו, אם אפשר להתחיל את התפילה בקורבנות, למדת את החשיבות של זה, גם במנחה להתחיל את זה, לא באשרי, אם אפשר, זה לוקח בדיוק 3 דקות, האמירה של קורבנות לפני התפילה, ודאי שזה זכות עצומה, כי זה הדבר שמגן על ארץ ישראל, אין לך הגנה יותר גדולה מאשר קורבנות, ואומר הקדוש ברוך הוא, בשעה שאין קורבנות, אז אמירת הקורבנות מגינה עליהם. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו דבר נפלא. אומר האוזניים לתורה, מה? במה? בברית בין הבתרים. כן. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין מדוע נסמכה פרשת הקורבנות למינוי יהושע בן נון. אתה הולך לכבוש את ארץ ישראל, מה הזכות שמגינה על ארץ ישראל? קורבנות. לכן הקדוש ברוך הוא נתן את פרשת הקורבנות מיד לאחר מינוי יהושע, כי הוא אמיתי לכבוש את ארץ ישראל. הספרי שרש"י מביא, יש המשך לספרי הזה שרש"י לא כותב אותו, רש"י כותב רק וכולי, הוא לא כותב את השאר. מה כתוב שם בספרי? אותו דבר, משל לאישה של מלך שעמדה למות ואמרה למלך, תשמור על הילדים. אמר לה המלך, עד שאת מצווה אותי לשמור על הילדים, תגידי לילדים שישמרו מה שאני אומר. ממשיך רש"י, אני מקריא את הספרי. אמר לה, עד שאת פוקדת אותי על בניי, פקדי את בניי, שלא ימרדו בי ושלא ינהגו בי מנהג ביזיון. כך אמר הקדוש ברוך הוא, עד שאת פוקדת אותי על בניי, תגיד לבניי שלא ינהגו בי מנהג ביזיון, ושלא ימירו את כבודי באלוהי נכר. לכך נאמר, צו את בני ישראל את קורבני לחמי. משמע מכאן שהציווי הזה של את קורבני לחמי נועד כדי שעם ישראל לא יעבוד עבודה זרה, ולכן ציווה אותם על הקורבנות כדי שלא יעבוד עבודה זרה. במאמר המוסגר זה מסתדר טוב מאוד עם דברי הרמב״ם. הרמב״ם כותב הרי במוירה נבוכים, מביא אותו הרמב״ן בתחילת חומש ויקרא, שהסיבה של הקורבנות, למה מקריבים קורבנות, אומר הרמב״ם,
משום שעם ישראל נמשך אחרי עבודת הקורבנות עוד ממצרים שהקריבו לעבודה זרה, אמר הקדוש ברוך הוא, תעבירו את הרצון שלכם לקורבנות ממצרים, תעביר אותו להקריב קורבנות לקדוש ברוך הוא. אומרת התורה, כדי שלא יעבדו אלוהי נחר, תצווה אותם על הקורבנות. כך מופיע כאן בספרי. בא המלבים במקום, ולמלבים הזה הגעתי דרך ספר שנקרא חזון למועד, הוא ציין את המלבים הזה, והמלבים הזה הוא מלבים מאוד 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 מעניין. אומר המלבים, אני מקריא אותו, מופיע שם בפרשת פנחס. עניין סמיכות פרשת התמיד לנאמר למעלה. מה הסמיכות למה שנאמר למעלה במינוי של יהושע? מפני שקורבן התמיד בא לבטל עבודת עבודה זרה של השמש, שהיו משתחווים ועובדים את השמש פעמיים ביום, בזריחתה ובין הארבעים בשקיעתה. עבודת עבודה זרה של השמש היו עובדים אותה פעמיים, אומר המלבים. בעבודת הבוקר היו משתחווים לצד מזרח, ובעדת הערב היו משתחווים לצד מערב, לצד השקיעה של השמש. יוצא שעובדי הכוכב שנקרא מזל השתחוו בבוקר והשתחוו בין ארבעים. אומר המלבים, וציווה הקדוש ברוך הוא להקריב לו שני תמידים, ותהיה שחיטת התמיד של שחר על קרן צפונית מערבית, וקורבן של בין הארבעים על קרן צפונית מזרחית, הפך עבודת השמש. מביאים קורבן תמיד, אז הקורבן של תמיד של שחר הוא קרן מזרחית צפונית מערבית לצד מערב, ואילו קורבן של בין ארבעים הוא לצד צפונית מזרחית, הפך בדיוק ההפך מעובדי הכוכבים שעבדו לשמש. וידוע, מה פתאום זה נשמח כאן למינוי של יהושע? וידוע, אומר המלבים, שאם משה היה נכנס לארץ היה מבטל יצרה דעבודה זרה. אם משה רבינו הנכנס לארץ ישראל בונה את בית המקדש ועוקר את העבודה זרה מארץ ישראל. אם היה עוקר את העבודה זרה, לא היינו צריכים את קורבן התמיד. למה לא צריכים אותו? כי המלבים הוא כותב שכל עבודה תמיד נועדה לעקור את העבודה זרה שהשתחוו לשמש. וכיוון שביקש משה רבינו, יפקוד השם אלוקי הרוחות איש על העדה, אז אם הקדוש ברוך הוא אומר לו, משה, אתה ממשיך, הוא היה בונה את בית המקדש ועוקר עבודה זרה. אבל אמר למשה רבינו, לא אתה ממשיך, מי ממשיך? יהושע בן נון. אומר המלבים, ונתמנה יהושע שעניינו להניג את העניינים במלחמות, הוא הולך להילחם עם למד א' המלאכים, ולא יהיה בכוחו לבטל יצרד עבודה זרה. הוא לא משה רבינו. משה רבינו היה בונה את בית הבחירה, לא היה בזה קלקול העולם. הוא היה בונה את בית הבחירה, מבטל את עבודת זרה. אבל היות והוא לא עשה את זה, אלא מינו את יהושע בן נון, אם אינו את יהושע בן נון, הוא צריך לעשות עבודה טבעית. הוא לא יהיה לו כוח לעקור עבודה זרה. אם אין לו כוח לעקור עבודה זרה, אז מה הוא צריך לעשות? לכן אומר קורבן התמיד, הוא בא לעקור את היצרד עבודה זרה של השמש, קורבן של שחר וקורבן שבין הארבעים. עד כאן הדברים שאומר המלבים, דברים נפלאים ביותר. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, למדנו איזה כוח יש לקורבן התמיד לעקור עבודה זרה. חשבתי על פי זה, אולי לזה הכוונה. אמר להם תתני בן פחת, תבטלו את קורבן התמיד. אם תבטלו את קורבן התמיד, אז מה תהיה התוצאה? אז אתם מבטלים את הקורבן התמיד שמגן מפני העבודה זרה של השמש. אומר הרוקח, מה הגזרה הראשונה שיש בקרת שהכריחו אותם לעבוד עבודה זרה? איך לעבוד עבודה זרה? אומר לו אותו יווני, אותו תתני בן פחת, כל זמן שמקריבים קורבן התמיד הם מוגנים מפני העבודה זרה של השמש, אבל אם אתם תבטלו את קורבן התמיד, אז אין להם את ההגנה בפני עבודה זרה של השמש, תוכלו להעביד אותם בעבודה זרה. לכן ההצעה הראשונה שהוא נתן לעבוד עבוד אזורי, מתחילה מביטול קורבן התמיד. אם אלה פני הדברים בסייעתא דשמיא, בואו ניכנס עוד נדבך אחד, עד שנגיע לחנוכה. קורבן התמיד נאמר בו דבר מאוד מעניין. אומרת התורה, שהקורבן הזה מזכיר את הר סיני, כמו שכתוב בפסוק, עולה תמיד העשויה בהר סיני. מה קשור קורבן התמיד להר סיני? לכאורה, מה הקשר שלו להר סיני? קורבן התמיד הסתווינו בהר סיני, יש בזה כמה וכמה ביורים. בא הזוהר הקדוש ואומר שקורבן התמיד הוא כנגד אברהם וכנגד יצחק. כנגד אברהם, שנאמר וישכם אברהם בבוקר, זה תמיד של שחר. ונאמר אצל יצחק אבינו, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב. לפנות ערב זה הקורבן של בן ארבעים. אז קורבן של שחר כנגד אברהם, וקורבן של בן ארבעים כנגד יצחק. בא המדרש רבה, בויקרא רבו, ואומר המדרש,
התקין להם הקדוש ברוך הוא שני כבשים, אחד של שחרית ואחד של בן ארבעים. למה? בשעה שישראל מקריבים תמיד על המזבח וקוראים המקרא הזה צפונה לפני השם, זוכר הקדוש ברוך הוא הקד עשי צחוק. במקום אחר כתוב בחז"ל שברגע שהקד אברהם אבינו את יצחק אבינו על גבי המזבח, התקין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים. אם ככה מצאנו שקורבן התמיד מזכיר את העקידה, מצד אחד אומר הזוהר, קורבן של שחר הוא כנגד אברהם אבינו, וקורבן של בן ארבעים כנגד יצחק. אומר המדרש, הקורבן הזה מזכיר את עקידת יצחק, עקידת יצחק גם של אברהם וגם של יצחק. כדי להתקדם, עוד הערה אחת, ונתחיל לקשור קצוות. הגמרא במסכת כתובות, בדף י' עמוד ב', אומרת הגמרא, אמר רבי אליעזר, מזבח, מזיח, מזין, מחבב, מחפר. אומר שם רש"י במקום, מה זה מזין? שבזכות הקורבנות העולם ניזון, שהקורבנות באים מן המזון וגומים לו ברכה. אתה מביא לקדוש ברוך הוא מזון, הוא מספק לך ברכה. האמת היא זה גמרא, מסכת ראש השונה, אומר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפניי עומר בפסח, כדי שאברך לכם תבואה שבשדות. הביאו לפניי שתי הלחם בעצרת, כדי שאברך לכם פירות האילן. נסחו לפניי מים בחג, כדי שאברך לכם גשמי שנה. אתה נותן לקדוש ברוך הוא דבר, הוא מברך אותך בכפל כפליים. אם ככה, אומרת הגמרא, המזבח מזין, אומר רש"י, אתה מביא קורבנות, מתברך העולם. אומר המהרש"א במקום, זה מה שנאמר שהמזבח מזין, הכוונה לקורבן, קורבן תמיד. למה? אומר המהרש"א, אני מקריא את הדברים שלו, את קורבני לחמי לישי, הוא הלחם של הקדוש ברוך הוא. ואם האדם נותן לקדוש ברוך הוא לחם, הקדוש ברוך הוא נותן בזכות זה לחם לעולם. אם אתה נותן קורבן התמיד, זה מזין את העולם. זה פירוש דבר, את קורבני לחמי, אם אתה נותן לי כביכול את הלחם שלי, אני מחזיר לעולם ברכה. רבותיי, בא הנציב מוולוז'ין, שם על הפסוק, ושואל שאלה, את קורבני לחמי, הקדוש ברוך הוא אוכל לחם? מה זה, אתה נותן את הלחם שלי, אני אתן לך את הלחם שלך. הקדוש ברוך הוא אוכל לחם? הרי שלושה דברים אומר המדרש תנחומה בפרשת כי תישא באות י', שלושה דברים שמע משה מפי הקדוש ברוך הוא ונבהל. מה יכול להיות דבר כזה? זה הרי נגד ההיגיון. שהקדוש ברוך הוא אומר שהוא רוצה לבנות משכן ולהשרות את שכינתו בתוך המשכן, שאל אותו משה רבינו, משכן שאתה תשכן בתוכו? כל העולם שלך, איך יכול להיות שאתה תיכנס בתוך המשכן? אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה, לא כמו שאתה סבור, אני סבור. אתה חושב שאני יכול להיכנס בכל העולם? כמו שכתוב, בין השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך. נכון, אני לא מבקש ממך 20 קרש בצפון, 20 קרש בדרום, ו8 במערב, ועוד במזרח, ובזה אני משרה את שכינתי. לא כמו שאתה סבור. שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, את קורבני לחמי לישי, אמר משה רבינו, אם אני אקריב לפניך את כל החיות וכל הבהמות שיש בעולם, אם אני אקריב את כל העצים שיש בעולם, אין לו כדי לספק את קורבן לחמך. מה זה את קורבני לחמי? אמר לו הקדוש ברוך הוא משה, לא כמו שאתה סבור, אני סבור. את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה ארבעים. לא ביקשתי ממך שום דבר, קצת כבש בבוקר, כבש בן ארבעים. גם לא ביקשתי ממך לצוד אותו, זה נמצא אצלך בכל חצר, יש לך כבשים. הדבר השלישי, כשאמר הקדוש ברוך הוא למשה, ונתנו איש כופר נפשו, אמר משה, כופר נפשו? את כל הכסף שלו הוא ישלם בשביל הנפש שלו. אמר הקדוש ברוך הוא, לא ביקשתי, מה שביקשתי דבר אחד, מחצית השקל. זה מה שביקשתי, כופר נפשו. יוצא שהקדוש ברוך הוא לא צריך לאוכל, והוא לא צריך את האוכל הזה. מה זה קורבני לחמי לישי? אומר הנציב מוולוז'ין יסוד נפלא. לחמי זה לא מלשון לחם. לחמי פירוש הדבר הלחמה. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה רוצה להיות מולחם איתי? אתה לוקח ברזל, אתה רוצה לחבר את שניהם ביחד, מה אתה עושה? מלחים אותם. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להיות מולחם איתי? בקורבן התמיד אתה נעשה איתי מולחם. את קורבני לחמי אתה מחובר איתי. אומר הנציב חידוש עצום, כשם שלחם נקרא לחם, למה? אומר הנציב, כי הגוף צריך אוכל, אם הגוף לא אוכל הוא מת, אם הוא מת הנשמה בורחת. לכאורה מה הקשר? מה הקשר של הנשמה שבורחת כשבן אדם מת? כי הנשמה אף על פי שהיא רוחנית, היא ניזונה מהלחם שהבן אדם אוכל. כי אם הבן אדם לא אוכל, הנשמה פורחת. מה מחבר את הגוף עם היחד הנשמה? האוכל, זה מאפשר לו להתקיים. את קורבני, אומרת התורה, את קורבני לחמי,
כמו שהלחם מחבר בין הגוף לבין הנשמה, כי אם אדם לא אוכל, אדם מת, ואז הנשמה פורחת. הוא אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להיות מחובר איתי? תביא קורבן תמיד, תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים, אתה שם מולחם איתי, אתה נשא מחובר איתי. יוצא שהמילה לחם מחברת אותנו עם הקדוש ברוך הוא. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומרת הגמרא במסכת חגיגה דף י' ד', אומרת הגמרא, כשם שקורבן התמיד מחבר, אותו דבר מחבר אותנו לימוד גמרא. האדם שלומד גמרא מחובר עם הקדוש ברוך הוא. איפה לומדים את זה? כל משען לחם, אומרת הגמרא, אלו בעלי תלמוד, שנאמר לכו לחמו בלחמו בלחמי ושתו ביין מסכתי. האדם שלומד תורה הוא זוכה למה? להיות מחובר לקדוש ברוך הוא. כשם שקורבן התמיד מחבר אותך, אותו דבר מחברת אותך דף גמרא, מחבר אותך דף גמרא, מחברת אותך משנה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין טוב מאוד. בא המלאך ליהושע ואומר לו, אמש ביטלתם תמיד של בן הארבעים, ועכשיו ביטלתם תורה. אתמול ביטלתם את ההלחמה עם הקדוש ברוך הוא בקורבן התמיד. אז הייתם מחוברים לפחות עם תורה. עכשיו ביטלתם גם תורה. אם ביטלתם גם תורה, אתם לא מולחמים בכלל. אם אתה לא מולחם לא בתורה ולא בקורבן התמיד, אתה חשוף לאויבים. יוצא שההגנה שלך מפני אויבים באמצעות מה? או תורה או תמיד. בא תתני בן פחת הזה אותו מתייוון ואומר ליוונים, רבותיי, הם מולחמים עם הקדוש ברוך הוא, הם מוגנים. כל זמן שהם מוגנים על ידי מה? או קורבן התמיד או לימוד תורה, לא תצליחו לעשות להם כלום. אז מה עושה אותו יווני? אומר, רבותיי, תבטלו את קורבן התמיד. אם בין קורבן תמיד, אז אין להם הגנה מהצד הזה. מה השלב הבא? להשכיחם תורתך. תשכיחו מהם, אסור ללמוד תורה, מחמשת העבירות שאין בהם כרת. מה היה? שלא יעסקו בתורה. אם אין לא תורה ולא קורבן תמיד, אין להם מה להיות מולחמים עם הקדוש ברוך הוא. אם הם לא מולחמים מול הקדוש ברוך הוא, ממילא תוכלו לגבור עליהם. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל ללכת למהלך נפלא. מה? כן. לא הבנתי, מה קשור פה לעניין עכשיו? הוא עושה גם כפר. איזה כפר? למה לא עושה כפסים? אני לא יודע מאיפה לקחת שהוא עשה כפר. מה זה קשור לכפר? הוא היה מצורה כתוב. הוא היה מצורה. מצורה, ממצדיק וב ריש עין. כי החתומים שלו אמרו שאת... כי הילדים שלו אמרו שהדם של הבני אדם מרפא את זה. אם אתה רוצה עוד יותר, הוא אמר לו שרק הדם של שבט לוי. אז הוא שחט את הלוויים, בחורות של לוויים, ולכן כתוב בתר יונוס בן עוזיאל שהמספר של הלוי שבט לוי היה הכי מועט מכולם, כי שחטו להם את הבחורות 300 ילדים כל יום. טוב, אבל זה לא קשור לחנוכה, אבא לי. אנחנו נגיע עוד שלוש שבועות, נראה פרשת שמות. בוא, רבותיי, בואו נתקדם. מה? תכף אנחנו נראה ברית מילה. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, שימו לב. ישנה גמרא נפלאה, ממש גמרא נפלאה שנמצאת, אין גמרא שהיא לא נפלאה, כל גמרא היא נפלאה, אבל יש גמרות שכשאתה מוצא איזה מפרש אחד שמסביר אותה כמו שצריך, הגמרא מקבלת אור חדש על ציון תאיר. יש גמרא נמצאת במסכת פסחים בדף נון זין. אומרת הגמרא, ארבע צבחות צבחה העזרה. במהלך ההיסטוריה של בתי המקדש ארבע פעמים נשמע קול של צבחה מתוך העזרה. אחד הפעמים היה בימי בית שני, כאשר שלטון החשמונאים היה, והיה שם כהן אחד שקראו לו, כהן גדול שקראו לו איסחר, איש כפר ברקאי. הוא היה קראו לו איסחר, והמקום שהוא גר בו היה בכפר שנקרא ברקאי. צעקה העזרה, צא מכאן, איסחר ואיש ברקאי, תצא מכאן, שמכבד את עצמו ומבזה קודשי שמיים. הוא דואג רק לעצמו ומבזה קודשי שמיים. מה קרה? אומרת הגמרא, דהוויקריך יודה בשרוי ועובד אבוידו. היה לו כפפות, הוא עבד עם כפפות, הוא היה סטרילי, הוא עבד עם כפפות,
ומיות והוא ביזה את עבודת הקודש, אסור שתהיה חציצה בין, וגם תוספת של בגדים עבר לבגדים של הכהן הגדול. הוא עשה את העבודה, היה לו את הדבר הזה, לכן אומרת הגמרא, צעקה הזרה, צא מכאן, יששכר ושברקאי. שואלת הגמרא, מה הביאה לו? מספר סיפור, מה קרה איתו בסוף עם אותו יששכר ושברקאי? אומרת הגמרא, יום אחד ישבו המלך והמלכה, אומר רש"י, ממלכי בית חשמונאי, הם שייכים לחשמונאים, המלך והמלכה האלה, יושבים לארוחת בוקר ודנים, מה יותר טוב לאכול? סטייק של עיזים או סטייק של כבשים? יש להם מחלוקת. מה יותר טוב לאכול? נו, מה יש למלך ומלכה לדון על הבוקר? אין להם דרגות, הדאגה היחידה זה מה אוכלים בצהריים, סטייק של עיזים או סטייק של כבשים. המלך אומר, סטייק עיזים יותר טוב. המלכה אומרת, לא, סטייק כבשים יותר טוב. מלחמת העולם הראשונה, כמו שמע הרב גלינסקי. הרב גלינסקי, זכר צדיק לברכה, היה רוצה לשמח חתן וכלה, אומר שיום אחרי שאני התחתנתי אחרי מלחמת העולם הראשונה. אמרו לו, איך יכול להיות? מה, אתה כבר למעלה ממאה, איך יכול להיות? אומר, לא, יום אחרי שהתחתנתי התחילה מלחמת העולם הראשונה. בקיצור, כך היה משמח חתן וכלה. באים המלך והמלכה, יש מריבה, מה יותר טוב? סטייק עיזים או סטייק כבשים? המלך אומר, עיזים יותר טוב. המלכה אומרת, כבשים יותר טוב. את מי נשאל? נשאל את הכהן הגדול, מן מוכח. קוראים לישכר ישוער ברקאי, אומרים לו, שמע, למה הוא מומחה? כי הוא מקריב כל יום מאות קורבנות. אז הוא ודאי מתמחה עם עיזים יותר טוב או כבשים יותר טוב. קוראים לו, מבסוט, הוא בא לפני המלך, שואל אותו המלך, תגיד, אני אומר שסטייק עיזים יותר טוב. אשתי אומר שסטייק כבשים יותר טוב. מה אתה אומר? אתה הרי מקריב כל יום מאות קורבנות, מה אתה אומר? מרים הכהן הגדול את היד שלו, אומר, בטח עיזים, בטח כבשים. בטח כבשים, עושה ככה עם היד. מה קרה, מה בטח? אומר לו, הקדוש ברוך הוא על הבוקר, מה כתוב? את הכבש אחד תעשה בבוקר. אם הקדוש ברוך הוא סוגר את היום, את הכבש השני תעשה בין הערביים. אם הקדוש ברוך הוא על הבוקר, מה אוכל? כבשים. גומר את היום עם כבשים. נו, אז מה יותר טוב מכבש? בטח שכבש יותר טוב. אמר המלך, ככה אתה צוחק עליי? במקום שתעמוד ככה נכנע, תגיד, אדוני המלך, למרות שאתה אומר שזה עיזים, אבל אני רוצה להגיד לך שהקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, בכל אופן, את הבוקר פותח בכבשים, אז לא להסתפין למנחה, אני רוצה להגיד לך, נכון, תמיד אתה צודק, אבל במקרה הזה, במקרה, במקרה חד פעמי, אשתך צודקת. הוא עושה, בטח, עושה ככה עם היד, אני תגיד, אתה צוחק עליי, מיד הוא קורא לשלי שלו, אומר, אדוני, בבקשה, תוריד לו את היד. הוריד לו את יד ימין, הוא בא להוריד את הידיים, בא הכהן הגדול, ותעשה טובה, תוריד לי את שמאל. תעשה טובה, תוריד את שמאל, אומר ככה, אני אוכל להמשיך לעבוד עם היד, כהן הגדול הוא כבר לא יכול להיות, כי הוא נפסל לעבודה, אבל אני אוכל לעשות עבודות, יד שמאל, טוב, שלם למי שצריך לשלם, והורידו לו את יד שמאל במקום את ימין. יום אחד הולך המלך ברחוב, רואה אותו עם פרוטזה, ויד שמאל, אומר, רגע, אני אמרתי להורידו את ימין, מה לעשות, טעו, קורה דבר כזה, טעינו, הורידו לו יד שמאל, אומר ככה, תורידו לו גם את ימין. אומרת הגמרא, הורידו לו גם ימין, נמשל בלי שתי ידיים את הגמרא. נו, ראית מה העונש? הלך עם שיריים, הלך עם כפפות בעבודה, קיבל את העונש, הורידו לו שתי ידיים. כך אומרת הגמרא. עד כאן הגמרא הנפלאה ביותר, פסחים נון זין, עמוד א' נון ב'. בא מהרשם מבלזן, תחלת מרדכי, פרשת פנחס, ושואל שאלה, אומר, לא מבין את כל הגמרא הזאת מתחילתה ועד סופה. מלך ומלכה מתווכחים מה יותר טוב, איזו כבש, מה הבעיה? תזמינו מהטבח המקומי של בית המלכות, תעשה בבקשה סטייק של עז, סטייק של זה, אתה תיתן, תגיד, באמת עיזים משהו מיוחד? תגיד, כבש יותר טוב, מה הסיפור שלכם? אני לא מבין. מה, חסר כסף בית המלוכה להזמין לארוחת צהריים, חתיכה עז וחתיכה? מה קרה? מה הסיפור? מתווכחים. מי יענה על התשובה? הכהן הגדול. מה עושה הכהן הגדול? הוא שוחט כל יום מאות קורבנות, ולכן מה? הוא אוכל אותם אחרי זה. הוא לא אוכל אותם, אז מה אתה שואל אותו? אז הוא שוחט, מה קרה? אתה יכול לשחוט כל שוחט. מה אתה שואל אותו? אתה שואל אותו איזה יותר טוב, איזה פחות טוב? אתה יודע את מי שואלים כזה שאלה? יש באילטון, יש טבח, קוראים לו, אני יודע, גבי קדוש. תשאל אותו. הוא יגיד לך, תשאל אותו, הוא שף מרכזי, 18 שנה כבר שף, היה בכמה בתי מלון, תשאל אותו, מה יותר טוב? מה אתה שואל את הכהן הגדול? מה, הוא אוכל את זה? טוב, אני לא מבין את הכהן הגדול. מגיע יששכר ושוער ברקאי. אתה רואה מלך ומלכה מתווכחים. תהיה דיפלומט. הדיפלומט תגיד, אדוני המלך, שניהם טובים. השאלה רק איך עושים את זה. אם אתה עושה עיזים ביין אמרלד ריזלינג, אז הדליקטס הוא עיזים. אם אתה עושה כבש בחרדל, אז כבש יותר טוב.
השאלה איך מכינים אותו. הכל טוב, רק צריך לדעת איך להכין אותו. יצא את הדיפלומט, גם המלך צודק, גם המלכה צודקת, ושלום על ישראל, תלך הביתה, תשאר עם שתי ידיים ושתי אוזניים. מה אתה נכנס לביקוחים של מלך ומלכה? מה אתה בעסק שלך? תמיד תצא דיפלומט, תגיד. בחיים שלא אכלתי עיזים, בחיים שלא אכלתי כבשים, אבל כבשים אכלתי כי זה קורבן פסח. אכלתי את זה ואת זה, שניהם אותו דבר, שלום על ישראל, מה הסיפור שלך? טוב, אלה השאלות שהוא שואל, ושאלה שואל יוספת, הוא שואל, אומר, אין למלך והמלכה על מה לדון, רק מה יותר טוב עם עיזים וכבשים, זה הרמות של המלכים שהיו עד, שזה הדאגות שלהם, לדון איזה יותר טוב. טוב, אלה השאלות ששואל התחלת מרדכי בפרשת פנחס. הוא מתחיל בביור נפלא ביותר, אבל היות ואם אני אתחיל להביא את כל מה שהוא מביא, אנחנו נגיע כבר לנר הרביעי של חנוכה, כי הוא מדבר בהרחבה גדולה על איזה מדרש שמופיע בעין יעקב, מופיע שם איזה פסוק מיוחד יותר, אם מופיע פסוק של קריאת שמעו, ואהבת לרעך כמוך, או הפסוק של את הכבש האחד, מחלוקת של בן פזי, בקיצור, מחלוקת שלמה, ביור נפלא בעין יעקב, בהקדמה של עין יעקב, אנחנו לא רוצים לחזור על הדברים, מי שירצה יעיין שם בפנים, ימצא שם כמה וכמה פירושים, העיקר הוא שהוא בעצמו מביא על זה 6 או 7 פירושים בספר שלו, בכמה וכמה מקומות הוא מבאר את המדרש הזה. אנחנו רוצים להגיע אל הנקודה עצמה כדי להגיע לחנוכה. רבותיי, שימו לב. אומר המהרש"ם מבלזן, בגמרא במסכת בכורות, אומרת הגמרא שמותר להטיל מום בבכור לפני שהבכור יצא לאוויר העולם. איך עושים את זה? אומרת הגמרא, כשהגדי נולד, כשהעז ממליט גדי, הגדי דבר ראשון מוציא את האוזן שלו החוצה. זורק אוזן. כשהשה נולד, הדבר הראשון שהכבש מוציא, הוא מוציא את הפה החוצה. אומרת הגמרא, אומר רובה, גדיה באודני ואימרי בספוסי. את הגדי אתה עושה לו חור באוזן, אומר רש"י לפי שהוא מוציא את אוזנו תחילה, ואימרי בספוסי, את הכבש אתה עושה לו חור בשפתיים, כי הוא מוציא את הפה תחילה. עד כאן דברי חז"ל במסכת בכורות. אומר המהרש"ם מבלזן, בוא נספר לך אותו רובה של גדיה באודנה ואימרי בספוסי, בוא נראה מה רובה הזה מספר שהסיפור בגמרא מסכת שבת. אומרת הגמרא מסכת שבת, יום אחד צדוקי אחד ראה את רובה יושב ולומד, ויובי ישב ולמד בכזה התמדה שהאצבעות שלו נמחצו, והיה שם איזה כלי חד איפה שהוא ישב, והאצבעות שלו היה בהם איזשהו חתך ונזל דם, ניגר דם מהאצבעות שלו והוא לא שם לב, והתפתח שם איזה שלולית של דם, הוא היה שקוע בלימוד הגמרא. עובר שם הצדוקי ורואה אותו ככה עם שלולית של דם, אומר לו, תגיד, אתה שייך לעם הדבזיזה, לעם הפזיז הזה, שמה העם הפזיז הזה עשה? דקדמו פומייכו להודנייכו, הקדמתם את הפה שלכם לפני האוזן, אמרתם נעשה ונשמע. מי אומר דבר כזה? הייתם צריכים להגיד נשמע ונעשה. מה הם צריכים לעשות? הייתם הולכים להגיד, ריבונו של עולם, נשמע מה אתה אומר, אם מציתו קבליתו, אם לא מציתו לא קבליתו, תשמע. אומרים חז"ל קצת קודם, אומרת הגמרא, שבשעה שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, אמר הקדוש ברוך הוא, מי גילה רע זה לבניי, שמלאכי השרת משתמשים בו. למה? שנאמר לשמוע בכל דבר, כתוב בפסוק, ברוך הוא השם מלאכיו גיבורי כוח, עושה דברו, ואחרי זה לשמוע בכל דברו, נעשה ונשמע. מי אומר את זה? מלאכי השרת. יוצא שבזה שעם ישראל הקדים את הפה לאוזן ואמר נעשה ונשמע, הוא קיבל תכונה של מלאכים, של גיבורי כוח עושה דברו. אומר אותו צדוקי במוח מעוות של גוי, הוא אומר, תגיד, מה אמרתם נעשה ונשמע? הייתם צריכים להגיד נשמע ונעשה. תגיד מה אתה אומר, אחרי שאתה אומר אני אראה אם אני מקבל את זה או לא. מה אמרתם נעשה ונשמע? אתם שייכים לעם הבזיזה, דקדמיתו פומייכו להודנייכו, הקדמתם את הפה שלכם לפני האוזן. יוצא שעם ישראל הקדים פה לאוזן. אומות העולם המקדימים אוזן לפה. אומות העולם אומרים נשמע ואחר כך נעשה. תגיד מה כתוב, אחרי שם מה כתוב לא רלוונטי. אז גוי מוציא קודם אוזן, יהודי מוציא קודם פה. גוי אומר אני רוצה לשמוע מה אתה אומר, ויהודי אומר נעשה ונשמע. הוא מקדים פה לאוזן, זה מה שאומר הגוי. אתם עם פזיז, דאקדימו פומייכו להודנייכו, את הפה לפני האוזן. אם ככה אומר המהרש"ם מבלזן, אם יהודי מוציא את הנעשה ונשמע, הוא מקדים פה ואוזן, למי הוא שייך? הוא שייך לכבש. גוי
שאומר נשמע ונעשה, הוא שייך לעז. קורבן תמיד זה את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים. מה זה המושג הזה של כבש? דקדימו פה מייכו לאוד מייכו. אומר הספר חלת מרדכי דבר נפלא. המלך והמכה לא התווכחו על עניינים ששייכים לתחום הגסטרונומיה. לא התחום של הגסטרונומיה עניין אותם. אם כבש יותר טוב או עץ יותר טוב. הם אומרים לטבח, תעשה זה וזה ונטעם. היה ביניהם ויכוח, והוויכוח היה עם הדרך של עם ישראל שאמרו נעשה ונשמע, היא הדרך הנכונה? הוא הדרך שאמרו אומות העולם נשמע ונעשה, היא הדרך הנכונה. אם הדרך של עם ישראל שאמר נעשה ונשמע היא הנכונה, אז כבש יותר טוב. ואם הדרך של אומות העולם שאמרו נשמע ונעשה היא הנכונה, אז מה יותר טוב? איזה יותר טוב? אמרו למי נקרא? נקרא לכהן הגדול שיביא לנו ראיה מהקורבנות מה יותר טוב. בוא נראה האם הקדוש ברוך הוא מסמל את העניין הזה של הקורבנות שהוא מעדיף את עם ישראל או מעדיף את אומות העולם. למה? כי מצד אחד יש לך קורבנות ששייכים לעז משולשת. עז משולשת למי שייך? לאומות העולם, נכון? עזים. מה לוקחים? מביאים שעיר עזים, לקחת שני השעירים, עבודת יום הכיפורים נעשית בעזים. אז אולי הדרך של אומות העולם היא הדרך הנכונה? קוראים לכהן הגדול שמקריב קורבנות, אומר בוא תגיד לנו מה ראיה, מה יותר טוב? הדרך של אומות העולם שאמרו נשמע ונעשה, השעיר יותר טוב? או הדרך של עם ישראל שאמרו נעשה ונשמע, הדרך של הכבש יותר טוב? אמר הכהן הגדול, רבותיי, מההתחלה של הבוקר אתם יכולים לדעת את זה. אם הקדוש ברוך הוא אמר את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים, למה הקדוש ברוך הוא ציווה להתחיל את העבודה בכבש? כי הקדוש ברוך הוא רוצה לזכור את מעמד הר סיני. כי הקדוש ברוך הוא רוצה לזכור את עקדת יצחק. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לזכור את שניהם, סימן שהדרך של עם ישראל שאמר נעשה ונשמע, היא הדרך הנכונה. אלה הדברים שאמר הכהן הגדול. אם ככה בסייעתא דשמיא, יוצא שתמיד של שחר ותמיד של בין ארבעים מזכירים את מעמד הר סיני. אומרת התורה, עולה תמיד העשויה בהר סיני. עולת התמיד שאנחנו מקריבים בכל יום מזכיר לקדוש ברוך הוא את מעמד הר סיני. בוקר וערב זוכר הקדוש ברוך הוא את עם ישראל שאמר נעשה ונשמע. הנעשה ונשמע הראשון לא היה במעמד הר סיני. איפה היה הנעשה ונשמע הראשון? בעקידת יצחק. אברהם אבינו שהלך לעקידה ולא שאל שאלות, אמש אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זר, עכשיו אתה אומר לי לעלות אותו לעולה? זה היה עקידת יצחק, זה הכוונה של נעשה ונשמע הראשון. כיוון שאמרה אברהם אבינו אני הולך ועושה את העקידה, אמר הקדוש ברוך הוא, אתן לכם תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים כדי לזכור לכם עקידת יצחק. אומרים חז"ל במדרש שוחר טוב בתהילים, במעמד הר סיני לקח הקדוש ברוך הוא את הר המוריה ושם אותו על הר סיני. שני הרים יש לעם ישראל, הר המוריה והר סיני. לקח הקדוש ברוך הוא, כך אומרים חז"ל בשוחר טוב בתהילים, עקר אותו כמו שעוקרים חתיכה מן העיסה ושם אותו על הר הר סיני. אברהם עבר שמה בהר סיני ואמר נעשה ונשמע, הוא אמר כבר בהר המוריה, בנף של אברהם אבינו המשיכו בדרך הזאת ואמרו על הר סיני נעשה ונשמע. עם אלה הדברים למדנו שקורבן התמיד נותן מה? נותן לקדוש ברוך הוא לזכור את מעמד הר סיני ונותן לקדוש ברוך הוא לזכור את עניין של עקידת יצחק. רבותיי, עם אלה הדברים הגענו לחנוכה. אותו טיטני בן פחת אומר ליוונים, אתם רוצים להקות את עם ישראל, תבטלו את קורבן התמיד. קודמן שיש להם קורבן התמיד, הקדוש ברוך הוא זוכר את עקידת יצחק וזוכר עוד דבר, את מעמד הר סיני. את הכבש אחד תעשה בבוקר, זה אברום אבינו. את הכבש השני תעשה בארבעים, זה יצחק אבינו. הוא זוכר את העקידה וזוכר את קבלת התורה. רבותיי, בוא נלמד משנה באבות. אמר רבי עקיבא, חביב אדם שנברא בצלם. חביב אדם שנברא בצלם, שנאמר, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, שנאמר בנים אתם להשם אלוקיכם. חביבים ישראל שניתן להם כלי חמדה, חיבה יתרה נודעת להם שניתן להם כלי חמדה. רבותיי,
מתי כל האומות כולם נחשבים בצלם? חביב אדם שנברא בצלם, כל מי שאדם יקרא הוא חביב לפני הקדוש ברוך הוא. האם זה נאמר רק על עם ישראל? כנראה שלא. כל בשר בן אדם יקרא נקרא בשם בצלם. חביב אדם שנקרא בצלם, הוא לא בהמה, אז הוא בצלם אלוקים. אני חושב שיש אפילו ארגון כזה שמגן על הערבים. למה? כי בצלם. בצלם אומר, צריכים להגן עליהם, אז הוא נקרא בשם בצלם. חביב אדם שנקרא בצלם. חביב עם ישראל שנקראו בונים למוקויים. עם ישראל נקרא בנים של הקדוש ברוך הוא. חיבו יתר הנודעת להם שניתן להם כלי חמדה. רבותיי, עם ישראל לא רק נקראים בצלם, עם ישראל נקראים בנים למקום, הם בנים של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, מתי קיבלנו את התואר בנים? מתי קיבלנו את התואר הזה? אומרת הגמרא במסכת שבת הפיתת, אומר הקדוש ברוך הוא ליצחק אבינו, בניך חטאו. אמר יצחק אבינו, ריבונו של עולם, בניי חטאו? בניי ולא בניך? מה אתה אומר לי בניי? כשעמדו ישראל על הר סיני ואמרו לך נעשה ונשמע, אמרת להם בני בכורי ישראל, עכשיו אתה אומר לי בניי? אומר רש"י, בני בכורי ישראל לא נאמר שם. איפה נאמר בני בכורי ישראל? כשהלך משה רבינו אל פרעה בפעם הראשונה, כה אמר השם בני בכורי ישראל. מתי זה נאמר? עוד שנה לפני שניתן תורה. אומר רש"י, וקרא אותם בני בכורי ישראל, שהיה גלוי וידוע לפניו, שעם ישראל יגידו נעשה ונשמע. יוצא שקיבלנו את התואר בנים בזכות מה? בזכות שאמרנו נעשה ונשמע, נעשינו בנים לקדוש ברוך הוא. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא. הולך אותו יווני, תתני בן פחת, ואומר צריכים להפסיק את התופעה הזאת של קורבן התמיד. למה? כי קורבן התמיד מייצג את מעמד הר סיני. במעמד הר סיני עם ישראל נקראו בנים. נו, אז מה אכפת לך? היוונים נלחמו על דבר אחד. הם נלחמו שהם בנים של הקדוש ברוך הוא, בדיוק כמו שנחשבים ישראל בנים של הקדוש ברוך הוא. עם ישראל יצא משם. הם יצאו ממי? מיפת. גם אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. אומר המדרש תנחומא פרשת כי תישא, לפי שצפה הקדוש ברוך הוא שאומות העולם עתידים לתרגם את התורה ולהיות קוראים בתורה, והם אומרים אנחנו ישראל, ועד עכשיו המאזניים מאוין, אמר להם הקדוש ברוך הוא לאומות העולם, אתם אומרים שאתם בניי? אינני עושה כן, אלא מי? מי שיודע מסתורין שלי, הם יהיו הבנים שלי. הולכים היוונים ומתרגמים את התורה ליוונית, אומר המדרש תנחומה, ובאים לקדוש ברוך הוא ואומרים תוירו, גם אנחנו לומדים תורה, תרגמנו את התורה ליוונית, אנחנו לומדים תורה, אנחנו בנים שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, בנים שלי אתם לא, בנים שלי זה רק מי שיודע מסתורין שלי, מי שיודע גמרא לכו לחמו בלחמי, מי שיודע גמרא, מי שיודע משנה הוא מחובר איתי, אתם לא בנים שלי. אומר התנחומה, מאבק שהיה בין עם ישראל לבין יובון, מי נחשב בנו של הקדוש ברוך הוא, כנסת ישראל או היוונים? מה הם עשו? אומר הבני סוסחור במאמרים שלו, הלכו ידש כיסלב טייבס, מאמר דלת עוד פי חט, מצאתי, הוא אומר, בחידו ראש דוד פרשת מקץ, שלושה דברים גזרו היוונים: שלא לשמור שבת, שלא לקיים מילה, ושלא לקדש את החודש. חודש, שבת, מילה. מה התלבשו על שלושת הדברים האלה? כותב היחידה רבי דוד אזולאי, לפי שבשלושה הדברים אלו אנחנו נעשים בנים של הקדוש ברוך הוא. הזכירו מקודם ברית מילה. בברית מילה נעשים בנים של הקדוש ברוך הוא, כי אומר הזוהר הקדוש, דינטרין ברית איקרון בונים. מי שעושה ברית מילה נקרא בנו של הקדוש ברוך הוא. שבת, אומרת הגמרא, אין לגוי מה לחפש בשבת, ובמנוחתו לא ישכנו הרעלים. אין מה לחפש לגויים בשבת. את המתנה של שבת אני נותן רק לבנים שלי. קידוש החודש, גם זה נקרא בנים של הקדוש ברוך הוא. למה בנים? בגלל שכתוב במדרש, המשל למלך, שהיה לו שעון, היה לו אורלוגין, הוא רצה לתת את האורלוגין היקר הזה לבן שלו.
אבל הבן שלו היה קטן, לא יכל לתת לו. חיכה עד שנהיה גדול ואל מסר לו את האורלוגין. מה המצווה הראשונה שנתן הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל? החודש הזה לכם, ראש חודשים. למה? זה מתנה הראשונה שנתן האבא לילדים שלו. כך, יש לי שעון, קח את השעון. אתה יודע מה התוצאה של השעון? אם אתה קובע שהיום ראש חודש, אני עושה מה שאתה קובע. אם אתה קובע שהיום ראש השנה, אני עושה מה שאתה קובע. יש לך אהבה יותר גדולה מזאת של אבא לבן? נתן לו את המתנה של אתם אפילו שוגגים, אתם אפילו מזידים. מה שאתם, מה שתקראו אותם, מה שאתם קוראים, זה אני עושה. אומר החידה, בשלושת הדברים האלה הם רצו לבטל. למה? כי שלושת הדברים האלה יוצרים את החיבה של בנים אתם להשם אלוקיכם. יוצא שהמאבק היה על מה? מבן של הקדוש ברוך הוא. בא מחבר הספר על הניסים, שהוא יוחנן, הוא היה המחבר של על הניסים. יוחנן חיבר אותו, וראיתי במפרשים שמביאים, יוחנן גימטריה 124, והאותיות המילים, מי ועל הניסים, עד סוף על הניסים יש 124 אותיות, על פי וארבע תיבות. אף על פי שאם תספרו, גם בנוסח של אשכנז, וגם בנוסח של ספרד, לא תמצאו את ה-124. אבל בתפילת כל פה, יש דבר שנמצא בסוגריים, שלא אומרים אותו, אם תספרו את זה ביחד, יש לכם 124 תיבות, כנגד המילה יוחנן, כי הוא המחבר של הפיוט הזה על הניסים. אומר הפייטן, ואחר כך באו בניך לדביר ביתך. מה אתה מכניס לי פה בניך? התחלת במתתיהו בן יוחנן, כהן גדול, הכהנים, אתה מדבר על מה שעשו הכהנים, מה אתה מכניס כי ואחר כך באו בניך? הביור פשוט מאוד. כי הוויכוח היה מי נחשב בן של הקדוש ברוך הוא, מי לא נחשב בן של הקדוש ברוך הוא. ואחר כך, כשגברה המלכות של חושמונאי על היוונים, הוכח בפי כולם, שמי נחשב בן של הקדוש ברוך הוא? עם ישראל נחשב בנים של הקדוש ברוך הוא, וזהו שנאמר, ואחר כך באו בניך לדביר ביתך. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל ללכת עוד שלב אחד. ישנם שנוהגים לומר, חנוכה שמח, חג שמח, חגורים שמח. כולם שואלים, מאיפה המקור של שמחה? אין שמחה, בפורים כתוב, ימי משתה ושמחה. אבל מעניין שגם הרמב״ם כותב, הרמב״ם כותב ימי הלל ושמחה, אף על פי שבגמרא לא כתוב ככה. בגמרא כתוב כברום והסרום, ימי הלל והודעה, לא כתוב שמחה. אז למי שזוכר, דיברנו לפני כמה שבועות, שיות וכל ימי החנוכה נשמחים, כל ימי החנוכה נשמחים על חג הסוכות, שם כתוב, ושמחת בחגיך. אומר הבני ססחר, שמח זה ראשי תיבות של שלושת הגזרות שרצו לבטל מעם ישראל. שין, שבת, מן, מילה, וחד, זה חודש, אלה שלושת הדברים. אומר הבני ססחר, לכן כשבא גברה מלכות חשמונאי, הם גזרו את הנס לשמונה ימים, אף על פי של היום הראשון היה פח שמן. אם היה פח שמן, אז הנס הוא שבעה ימים, לא שמונה. אומר הבני ססחר, וקבעו אותו שמונה ימים, כדי שיהיה לך זכר גם לשבת וגם לחודש וגם למילה. כי אם יש שבעה ימים, אז יש לך רק נס לשבת. אם יש לך שבעה ימים, אתה נכנס רק את ראש חודש, כי ראש חודש טבת נכנס בתוכו. אבל אתה צריך גם זכר למילה. אז ילד שנולד ביום רביעי, אתמול נולד, הברית שלו מתי יהיה? בזאת חנוכה. זאת אומרת, בשמונה ימים נכנס לך גם שבת וגם חודש וגם מילה. עם אלה הדברים, נסכם גם ברעיון נפלא שאמר האדמור מסתמר, זכר צדיק לברכה, מופיע בחוברת שנקראת פרדס אליעזר. הוא מביא דבר נפלא ביותר. המגן אברהם כותב, שנוהגים הנערים העניים להסתובב בחנוכה לפתחים, לאסוף צדקה. בעל יסוד ושורש העבודה מדבר שיש זכות עצומה של מצוות צדקה בימי החנוכה. כך הוא כותב, אולי פעם נדבר עוד, יש על זה חתם סופר מאוד ארוך. אמר האדמור מסתמר, מה העניין שהיסוד בשורש האבוידו כותב? לתת דווקא צדוקה בחנוכה, והוא כותב שבזה מעלה יתרה יותר מכל ימות השנה. אמר האדמור מסתמר דבר נפלא ביותר. האדמור במסכת בבא בסרה מביאה ויכוח של רבי עקיבא עם טונוסרופוס הרשע. שאל אותו טונוסרופוס הרשע, מה אתם נותנים דקה לעניים? אם הקדוש ברוך הוא עשה אותו אני, רבי שמה אתה נותן לו צדקה? אמר לו רבי עקיבא, אתה יודע למה? כדי שניצול אנחנו מדינה של גיהנום. אמר לו אותו גוי, אותו טונוס רופוס, אמר לו, לא מבין. אם מלך הכניס עבד שלו לתוך בית הכלא,
ואמר לא להאכיל אותו ולא להשקוט אותו. ואתה מאכיל אותו, משקיע אותו, המלך לא יתרגז עליך? אמר לו רבי עקיבא, אתה צודק, אבל בוא תיקח את המשל הפוך. משל למלך ששם את בנו בכלא ואמר לא להאכיל אותו ולא להשקוט אותו. פתאום בא אחד אומר, נותן לו אוכל, אומר, אדוני המלך, לא יכלתי לראות את הבן שלך בצער. נו, המלך לא ישמח שיש ככה מישהו שדאג לבן שלו, ואנחנו נקראים בנים. יוצא ששיטת רבי עקיבא שאנחנו קוראים בנים. אומר רבי עקיבא, חביבי מישראל שנקראו בונים למוקוים, אנחנו נקראים בנים. זה אותו רבי עקיבא מפרק ג' באבות. הוא אומר לתומוטרופוס, אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. מה מוכיח שאנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא? בזה שאתה נותן צדקה לעני. למה אתה נותן צדקה? אנחנו נותנים צדקה כי אם הוא היה עבד, לעבד לא נותנים צדקה. למי נותנים צדקה? אמר לו רבי עקיבא, לבן נותנים צדקה. אמר האדמור מסתמר, אם לבן נותנים צדקה, מה היה כל הוויכוח בין ישראל לבין יובון? מי נקרא בן של הקדוש ברוך הוא? מי נקרא בן? עם ישראל נקראים בנים. אחד הראיות שעם ישראל נקראים בנים, באיפה רואים את זה? נותנים צדקה, בנתינת הצדקה רואים שאנחנו בנים. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הגענו לקו הסיום. הרמב״ם כותב מצוות החנוכה, חביבה יד מאוד. מאיפה הרמב״ם לקח את זה? אם אמרנו שכל הוויכוח בין ישראל לבין יוון, מי נקרא בנים של הקדוש ברוך הוא? מי נקרא? חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. הוכח הראיה שאנחנו בנים והם לא. ואחר כך באו בניך לתביר ביתך. יוצא שגברנו על מלכות יוון, מה הוכח? שאנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. אומר רבי עקיבא, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. יוצא שבחנוכה הוכח שאנחנו בנים ואחר כך באו בניך. אם אנחנו בנים, הוכח שאנחנו חביבים לפני הקדוש ברוך הוא. אומר רבי עקיבא, חביבי ישראל שנקראו בונים למוקוים. אומר הרמב״ם, מצוות חנוכה חביבה יד מאוד, כי בה הוכח מי חביב לפני הקדוש ברוך הוא. יזכנו הקדוש ברוך הוא שמאורות של ימי החנוכה נזכה בקרוב ממש לאורו של משיח, במהרו בימינו אמן ואמן.